הפרויקט המיוחד שלנו לכבודכם, סוף דצמבר, ראשית ינואר, מסתכלים החוצה, רואים שמיים כחולים, אם כי היום זה היה היום הקר ביותר בשנה האחרונה, עוד מעט נעמה תפרט. געגוענו לחורף, לפי המצלמות של בכירי צלמי הטבע אצלנו. דורון, שלום. ערב טוב. הישר לתמונות, ותאר לנו מתי, איך ובאיזה נסיבות. זאת תמונה שצולמה לפני שבוע בעצם, בסוף יום צילומים ארוך בים המלח. לפני שאני חוזר הביתה, אני מחליט צילום אחרון בחוף ים המלח. אני יורד לחוף ופשוט לא מאמין למראה עיניי, כאילו שהזמנתי שחקנים ובניתי סט, והבחורות האלה הסתדרו להם בקומפוזיציה ממש מקסימה, כאשר אחת אמיצה נמצאת במרכז עם הסמלה הוורודה. ואנחנו עכשיו עוברים ככה במהירות לתמונה חורפית, קלאסית, עמק החולה, המקום שהוא בעצם הכי דומה לאירופה בישראל. ראות קטסטרופה. ראות קטסטרופה, זה בוקר שהתחלתי בצילומים כאשר יש ערפל מוחלט בעמק החולה, והחלטתי לנצל את ההזדמנות, ודווקא בגלל הראות הקטסטרופה והערפל, להוציא תמונה כזאת אומנותית, שמזכירה את הציורים של הצייר אשר ההולנדי. וכאן אנחנו עוברים בעצם לשמורת טבע חוף אכזיב, תמונה מלפני שבועיים, חורף אמיתי, שמיים מעוננים, ולפתע יוצאת קרן שמש. קרן שמש אחרי גשם, צובעת בעצם את כל הסביבה ואת כל הנוף בצבעי זהב, יוצאים מן הכלל, ואין ספק, לצלמי הטבע והנוף, החורף בישראל, זו העונה לצילומים. עוד קרן חורף, עוד קרן שמש. עוד קרן שמש, שקיעה מעל יפו, תל אביב, חוף תל אביב. איזה שעה זה? זה ממש, לדעתי, 4:30-5, עד כמה שאני זוכר. וכאן אנחנו עוברים למצפה רמון, מכתש רמון, על שפת המכתש, קבוצה של נזירות שמתפללת לשמש העולה. ושוב פעם אנחנו חוזרים לאגורים בעמק החולה. התמונה הזאת צולמה בשמורת טבע החולה. איזה יופי. קבוצה של אגורים מבעד למעטה של ערפל. יפה. דורון, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך. תודה. 100%.